אז מה? תפוס את עצמך לידיים, תהיה רציני, תשקיע, תגיע להישגים. שלמות. אדם חייב לשאוף לשלמות. חייב להציב לעצמו פסגה, לשם אני רוצה להגיע. אני חייב להגיע לשם. והימה. לא יגיע, לא עליך המלאכה לגמור. ואין אתה בן חורין להיבטל ממנה. אתם יודעים, השבוע אני הולך ואני חושב על המאמר הזה. מה זה ואין אתה בן חורין? אני הולך ואני חושב, מה זה ואין אתה בן חורין? תגיד, ואין אתה פטור ממנה. באותה ילה לי חידוש בסייעת הדשמה, אני חייב לשתף אתכם בהרגשה שהרגשתי באותו רגע, עפתי. אמרתי, יודע מה הפשט? אומר לך, אדנה, ואין אתה בן חורין להיבטל ממנה. אם אתה חושב שתתבטל ממנה, אתה תהיה בן חורין? אתה תהיה עבד הכי גדול. אתה לא בן חורין שאתה מתבטל ממנה. מי שמתבטל בתורה לא נהיה בן חורין, מי שמתבטל בתורה מתחיל להיות הכי מסכן בעולם. הבן חורין האמיתי זה אין לך בן חורין למי שעוסק בתורה. ואין אתה בן חורין להיבטל ממנה. דרך שאתה מתבטל, זה לא חירות. זה מוות. השלמות של האדם, רבותיי, זה דווקא בעסק התורה. דווקא בידיעת התורה. עוד דינבון בסביבת השנים ורעננים יהיו. כל הזמן אתה עסוק, וכל הזמן... העולם הזה בכלל לא מפריע לך ולא מזיז לך. לא נוגע לך. אוכל, כן אוכל, לא אוכל, כן שינה, לא שינה. בסדר, צריך את זה, כך לא ישובח ולא יגונה. הפוך את זה למטרת חיי, חיים לא. זה מסייע, מסייע, אין בו ממש. מסייע, בסדר, חזק וברור. לעשות מזה מטרה. המטרה של אדם נולד בשביל לאכול. זה פשוט. בשביל לישון, יושבים בקבר. רבי יוחנן, הבת שלו אומרת לו, אבא, אתה לא יושן מספיק. אתה לא יושן מספיק, אתה כל הזמן לומד. אמר לביתי, יבואו ימים שיושנים מלא. במרוב שיושנים לא רוצים לישון יותר. זה בקבר. ככה אמר לרבי יוחנן. לישון, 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 לישון. בסדר? זה המטרה של החיים שלך?